אז התבקשתי לענות על השאלה מה מיוחד בסבתא אורה. השאלה הכי קלה בעולם כשמדובר בסבתא הכי מיוחדת בעולם. אז איפה בכלל להתחיל? סבתא בת 90 עם אנרגיה של בחורה בת 20. אני חושב שאנחנו המשפחה היחידה בעולם שהבן אדם הכי עסוק בו זאת הסבתא בת 90 שלנו. אז באמת סבתא כל דבר בהוויה שלך הוא מיוחד. קודם כל האנרגיית חיים המטורפת שלך. מהתנדבות דרך פוש ללימוד כל הזמן של דברים חדשים, מביליארד לערבית, בישול בכמויות מסחריות לכל המשפחה, צחוק איקוני ומיוחד שאי אפשר לפספס. באמת כל דבר בהוויה שלך הוא מיוחד. ואני רק מאחל לך ולנו עוד הרבה שנים של הנאה ממך, מכל התכונות הייחודיות והמדהימות שאת מביאה למשפחה שלנו, ושרק ימשיך ככה. אוהב הכי בעולם, עודד. מה שהופך את סבתא למיוחדת זה חדוות הרוח שלה. ברגע שהיא נכנסת לחדר, היא מאירה אותו, עם אנרגיה בלתי נלאית ושמחת חיים. סבתא, אני מאחל לך להמשיך להפיץ את האור בעולם, אם זה בתרומה לקהילה, או במפגשים שלך עם חברים ואנשים סביבך. אני מאחל לך עוד הרבה שנים טובות, ליהנות מהנכדים, מהילדים, מהחברים ומכל האנשים שאת פוגשת. שתמשיכי לעשות יוגה עם תנוחות מרשימות ומכון כושר בהצלחה. שתמשיכי לבשל אוכל משובח לכל האנשים סביבך. שתמשיכי לטייל בארץ, ללמוד את פרשות השבוע וללמד אותם. בנימה אישית, אני נהנה מהשיחות שלנו. אני נהנה להיפגש איתך ולשוח איתך על אבדה. אז אני מאחל לך מהלב כל טוב, הנאה מהחיים, עוד הרבה שנים טובות. אוהב, גל. מה שהכי מיוחד בסבתא שלי זה הסקרנות האינסופית שלה, להיכרות עם אנשים, ללמידה של ידע חדש, לשיתוף של סיפורים, והתיאבון הבלתי נגמר שלה לחוות את החיים במלואם. בצורה שמתאימה יותר לאישה בת 20 מאשר לבת 90, וזה ממש מעורר השראה. ואני אוהבת אותך סבתוש. יש הרבה דברים שמייחדים את סבתא. אחד מהם זה מה שנקרא באנגלית ingenuity. אין שום בעיה, עוד לא הומצאה בעיה שלסבתא אורה אין איזה פתרון יצירתי בשבילה. עם התעוזה שלה, חשיבה מחוץ לקופסה, רשת הקשרים הענפה שהיא יצרה לעצמה וקצת תחכום קרימינלי, שום מכשול לא עומד בדרכה. לא אכביר במילים ודוגמאות, אני רק אגיד שיש רק דיירת אחת בכל מגדלי הים התיכון שיש לה אמבטיה בחדר. יש הרבה דברים מיוחדים בסבתא, אבל הדבר הכי מיוחד בעיניי זה כמה שהיא צבעונית וחיונית, וזה משהו שהוא בא לידי ביטוי בכל דבר שהיא נוגעת בו, בין אם זה האוכל המאוד טעים והבועט הזה שהיא מכינה, שהוא מאוד עז טעם, עם שום ופלפל שחור וכזה. לא מפחדת להיות עוצמתית, וזה נורא טעים. או הסטייל שלה עם הליפסטיק הזה והגילים שהיא מכינה מקפסולות של קפה, ולבושה מאוד יפה ומאוד ייחודי ומאוד כזאת עוצמתית, ואיך שהיא מבטאת את עצמה מול קהל בשיא הביטחון ובלי שום בעיה, ובאמת אי אפשר שלא להתפעל ממנה. אז סבתוש, את באמת אישה נדירה, ואני מאוד שמחה שזכיתי לקבל קצת מהגנים המשובחים האלה, ואני מאחלת לך בריאות ואושר וסיפוק, ושתהני מכל מה שאת עושה. אני אוהבת אותם. שמייחדות את סבתא, מבריקה, יצירתית, כריזמטית, אבל אם לבחור תכונה אחת שמייחדת אותה, סבתא את בדיוק מתאימה למונח המשפחתי שמקלקה, עם המון אמביציה ותושייה, יודעת להשיג את מה שאת רוצה ולא לתת לאף אחד לעצור אותך. אני לא אשכח מבין 1000 דוגמאות את הדוגמה בקורונה, שכמו בחומות של תקווה, הובלת משלחת של זקנים אל הגג של הדיור המוגן, כי החלטת שאתכם לא יחלאו, חמקתם מהעיניים של השומרים, יודעת להשיג את מה שאת רוצה, גם אם זה בדרך לא דרך, ועל זה אני מצדיע לך.
מה שמיוחד בסבתא שלי זה שהיא טיילה בכל העולם והייתה בהרפתקאות בכל מיני מקומות שונים בזמנים שונים. אז כל הזמן יש לה מקומות חדשים להכיר לנו, לספר סיפורים חדשים. אין כיף כזה, תמיד שמחה לראות אותנו, תמיד צוחקת כשרואים אותה. המון מזל טוב וברכות מהמילואים. בסבתא שלי יש לי הרבה דברים להגיד, אבל במתומצת אני אגיד שתמיד כיף לצחוק איתה והיא מצחיקה אותי מאוד, ותמיד יש לה איזה סיפור מעניין ככה לספר שאני אוכל להקשיב. סבתא יקרה, רציתי להגיד לך מזל טוב ליום הולדת 90. רוצה להגיד לך שאני מאוד אוהב אותך, כיף לשמוע ממך, לראות אותך, את הסיפורים שלך, את יודעת, טיפה רכילויות על אבא לפעמים, זה גם כיף. זהו, אוהב מאוד. דבר ראשון, מזל טוב סבתא, אני לא יודע אם אני אצליח להגיע, מקווה שכן. כששואלים אותי מה מיוחד בך, ישר עולה לי האכפתיות והחדות, שאת רק לפי מבט יכולה לראות שמשהו לא בסדר, או החדות, שזה העובדה שאת בת 90 ויש לך זיכרון יותר טוב מחברים שלי. אז אם אני אומר לך נגיד על המלצה על סרט או שאת נותנת לי, אחרי שבועיים את יכולה לבוא עם השאלה או עם התשובה של איך הלך הסרט, זה מדהים בעיניי. אז תמשיכי ככה, אוהב אותך המון המון ומקווה מאוד שאני צריך להגיד. בשבילי מה שמיוחד אצל סבתא, דבר ראשון זה שרואים שאכפת לה ממני ומכולנו. היא תמיד פה לעזור ולתמוך בכל מה שצריך. הדבר השני זה כל הידע שיש לה וכל העולם שהיא ראתה, זה משהו שאני מקווה שיהיה לי חצי ממנו. וזהו, ואני אוהבת אותך המון ומעריכה אותך ומאחלת לך המון המון מזל טוב.